אלבה. אני טל. אני יעל. אני מתן. ואתם מאזינים לפודקאסט של תוכנית מעיין מיתרים רעננה. היום בפרק נראיין את חברת הכנסת עמית הלוי בנושא הסכסוך יהודי-ערבי. אני מתן, אנחנו לומדים בבית ספר מיתרים, משלב דתיים וחילונים. באיזה כיתה אתם? ח'. אוקיי. איפה זה בית ספר מיתרים? ברעננה. 100%. אז אני איתכם, מתן ויעל, מה מעניין אתכם, מה תרצו לשמוע? מה לדעתך מקור הסכסוך? קודם כל זאת שאלה מצוינת, אם תרשו לי לפני שאני משיב, לומר שהרבה פעמים חסר אצלנו לשאול את השאלות הנכונות ולהתחקות אחרי המקורות והסיבות העמוקות, ואז אנחנו מקבלים לשאלות שטחיות, תשובות שטחיות, ואז אנחנו נשארים לפעמים עם תזות שלא רלוונטיות. אז אני שמח שאתם חוקרים בכלל וחוקרים את הנושא הזה בפרט, זה מאוד חשוב. תראו, המקור הסכסוך הוא אותו מקור של ההתנגדות שקמה למפעל הציוני. בסדר? אני רק שם במקביל לשאלה שלך מתן את השאלה מה המקור להתנגדות העמוקה בקרב העמים הערביים למפעל הציוני, לציונות, כלומר להתחדשות של הלאומיות היהודית בזמן הזה. והשאלה מתחדדת שאנחנו מכירים, אם למדתם על המנדט, אז למדתם על הסכם ויצמן-פייסל, אני מניח, כלומר אחרי הצהרת בלפור, וכשוויצמן, אותם חילופי איגרות שיש בעצם ויצמן לפייסל, אני מציע לכם לקרוא אותם, אני אומר את זה מהזיכרון כרגע, אני לא מול הדברים, אבל ויצמן, גם פייסל פותח שם בברכה או משהו כזה, בקבלת פנים אוהדת ליהודים ששבים לארצם. שלדבר הזה יש גם מקורות בקוראן, ביום וייד אל-אחר זה נקרא בערבית, כלומר בעתיד לבוא יתקבצו כל היהודים חזרה לארץ וכו', אבל גם פייסל, מלך סעודיה דאז, קיבל את זה באהדה. ולכן נשאלת השאלה, מה מקורות ההתנגדות? איך התפתחו פתאום מקורות התנגדות כל כך עמוקים למפעל הציוני, בפרט שהיו קולות אחרים, כמו הקול הזה של פייסל, שהוא היה איש מאוד מאוד חשוב, כיוון שסעודיה היא כמובן מאוד מאוד חשובה, בגלל שהיא מחזיקה במכה וכו'. אז התשובה היא כפולה. מקור התנגדות אחד דתי, עמוק, זו תשובה אחת, כלומר, מי שבעיקר העצים את זה, זה מי שהשתלט על תפקיד המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, אם שמעתם את השם הזה, בשנות ה-20, שמה הוא עורר וחיזק את ההתנגדות הדתית, כלומר התנגדות על בסיס מוסלמי, למרות מה שאמרתי לכם עכשיו, שיש מקורות באסלאם לשיבת היהודים לארץ, שהארץ הזאת היא שלנו, יש בהחלט יחס לא טוב כלפי היהודים, כן? באסלאם, בהרבה מקורות, ולכן מי שמינף את זה, העצים את זה, הפך את זה ליחס גם כלפי בני ישראל שחוזרים לארץ, זה לא בהכרח אותו דבר, כלומר, יכול להיות רגע, נשים את זה בסוגריים, אני לא רוצה לסבך אתכם. בקיצור, זו תשובה ראשונה. תשובה ראשונה, מקור הסכסוך הוא דתי, על בסיס דתי, ואנשים מוסלמים, ובראשם חאג' אמין אל-חוסייני, בעצם ליבו את העניין הדתי, שצריך בעצם להתייחס לשליטה הזאת, לחזרה של שליטה יהודית בארץ ישראל, כדבר אסור, כדבר פסול. ואתם חיים בדור שאתם כבר מכירים מה זה חמאס, אז חמאס ממש באמנה שלו, ואומר את זה בצורה יותר ברורה, כמו התנועה שלו יכינו מוסלמים, של לחיות בדאר אל-אסלאם, לחיות באזור הזה, שהוא אזור שפעם המוסלמים כבשו,
זה בעצם לחיות, הכוונה לשלוט, שעם אחר לשלוט זה לא האסלאם, דת אחר לשלוט זה אסור, ולכן המקור הראשוני הוא מקור דתי. תשובה שנייה, סעיף 2, מקור הסכסוך הוא גם פרויקט של הרבה מאוד עמים ערבים, על הבסיס הדתי הזה, היה פה גם אינטרס של הרבה מאוד עמים, לכן הפרויקט הפלסטיני, מה שנקרא, הוא פרויקט שקודם על ידי הליגה הערבית למשך הרבה שנים. שוב פעם, אנחנו חיים בדור שראינו גם אחרת, ראינו גם את הסכמי אברהם, גם אופציה של עמים ערבים לא ללכת בכיוון הזה, אבל הסיבה השנייה זה בעצם הרבה מאוד בעלי אינטרס ערבים, עמים ערבים שבעצם חברו יחד כדי להילחם בעם ישראל. אפשר לקרוא לזה מקור לאומי, אבל שוב פעם זה מבוסס גם על ההיבט הדתי שאמרתי קודם. עניתי? כן. אוקיי. אילו מחלוקות היו? לא שמעתי עוד פעם? איזה מחלוקות היו? תראה, המחלוקת הגדולה היא, כמו שאמרתי, מחלוקת דתית. האם בארץ הזאת צריך לשלוט רק האסלאם, שזאת הדעה של המוסלמים הרדיקליים הקיצוניים. שוב אמרתי, זה לא היה הדעה של פייסל. במפות שהחליפו ויצמן ופייסל, המפות האלו, זה לא היה ארץ ישראל כמו היום. זה כלל, ויצמן במפות שלו זה כלל את עבר הירדן המזרחי, כמובן מה שהיום מדינת ירדן, גם את דרום לבנון, למיטב זיכרוני, כלומר השטח שהוקצה, השטח המקורי למעשה, שהוקצה לבריטים, למנדט הבריטי, על בסיס הצהרת בלפור, במקור היה כולל ב-1919, כלומר הצהרת בלפור זה בנובמבר 17, אבל אחר כך המנדט עצמו כמו שהתגבש ואחר כך ניתן בסן רמו, היה כלל גם חלקים של עבר הירדן המזרחי וזה. בפועל אחר כך המנדט החליטו הבריטים לתת למה שנקרא היום ירדנים, כלומר לאחד האחים שם את ירדן, וככה זה התפצל. אבל אז מחלוקת אחת הייתה שוב על האם יכול להיות ריבונות לא של האסלאם בארץ הזאת. זה מחלוקת אחת. מחלוקת שנייה שקשורה לעניין זה היחס ליהודים בכלל. כן? היחס ליהודים האלו שפתאום מגיעים פה לאזור, וזה קשור ליחס ליהודים בכלל בעולם הערבי-מוסלמי. זה לדעתי המחלוקות הגדולות, כלומר למי שייכת הארץ הזאת ואיך מתייחסים ליהודים, אלו המחלוקות הבאמת גדולות. לאורך השנים אחר כך היו כל מיני ניסיונות, אתם יודעים, היו הפסקת אש והיה ניסיון ועדת חלוק, כאילו את אומרת הוויכוח היה גם על השטח שניתן בהחלטת החלוקה באום, שהערבים לא קיבלו אותה וכו', אבל המחלוקות האמיתיות הן יותר גדולות ממחלוקת על שטח קטן כזה או אחר, אלא המחלוקות שהזכרתי, האם יכול להיות עם שישלוט בארץ הזאת, ומה היחס ספציפי לעם היהודי, שזה דבר נוסף. אז מה לדעתך הפתרון לסכסוך? תראה, זה לא... ההגדרה בעיניי הנכונה היא לא סכסוך, אבל זה לא סכסוך אזרחי, זאת מלחמה דתית ולאומית, כמו שאמרתי קודם, מלחמה דתית ולאומית, בעיקרה דתית, והפתרון לסכסוך הוא, הפתרון לה היא קודם כל להעמיד את הדנים של האמת והצדק, כלומר אנחנו נלחמים פה על האמת והצדק שלנו, מתן, ונלחמים על האמת והצדק שלנו, אנחנו חייבים להנכיח את זה כל הזמן, ואני חושב שהעם היהודי אסור לו לוותר על זכותו, על ארץ ישראל. זה נכון שיש פה גם בני מיעוט ערבי, אם אתה שואל מה יהיה מעמדם, בסכסוך הגדול, כלומר במאבקים הגדולים שאני הגדרתי עכשיו, כלומר האם יכולה להיות בכלל ריבונות יהודית בארץ ישראל, מה מעמד היהודים כאן בארץ, וזה הפתרון הוא פשוט לנצח, כלומר הפתרון הוא לומר זאת הארץ שלנו, אנחנו לא מוותרים על הזכות ולהילחם עד הסוף לממש את הזכות הזאת. אם אתה שואל אותי מה אני חושב צריך לעשות, או מה מעמדם של הערבים ברמאללה או בעזה,
אז אני חושב שהעיקרון של הצהרת בלפור הוא העיקרון לפתרון. כלומר, בבלפור וגם בסן רמו נאמר ככה, בארץ ישראל יקום בית לאומי לעם היהודי, זה דבר אחד. ודבר שני, אם יש שם יחידים או קהילות שהן לא יהודיות, אז הזכויות האישיות שלהם, הדתיות, התרבותיות, יישמרו. כלומר, כמו שאנחנו היינו יהודים בהרבה ארצות, אז לא רצינו שמישהו יעשה לנו התבוללות, רצינו לשמר את הזהות שלנו ואת האופי שלנו ואת המורשת שלנו והמסורת שלנו. אותו דבר, אנחנו לא רוצים כפתרון להפוך אדם ערבי מוסלמי שהוא לא יהיה ערבי או מוסלמי. הוא יכול לשמר את הזכויות שלו, את הזהויות שלו, כל עוד הם לא זהות מוסלמית שאומרת תרצח אותנו ותהרוג אותנו. לכן הפתרון בעיניי הוא שליטה מלאה של ישראל בארץ ישראל, זכות מלאה שלנו בארץ ישראל, בהקשר של זכויות לאומיות, לא לוותר אפילו לא מילימטר, אבל זכויות פרטיות של אנשים או של קהילות, בזה צריך להסדיר את זה באופן כזה שצריך להסדיר את מעמד התושבים הערבים כאן בארץ. אני חושב, שוב אני אומר, כקהילות או כיחידים, אבל לא כבעלי זכויות לאומיות. לכן אני חושב שישראל צריכה לספח, להכיל ריבונות מלאה על יהודה ושומרון, על הארץ, על האדמה, כיוון שזו אדמת ארץ ישראל, זו אדמה שלנו, ולקהילות שם, לא משנה, או לאנשים, אלו שלא ירצו להילחם, אלו שירצו להמשיך להילחם בנו, כמובן צריך להחזיר מלחמה, מי שרוצה להרוג אותך, אז הבא להורגך, השכם להורגו. אבל מי שרוצה לחיות פה בשלום, כבן אדם, יחיד, כאינדיבידואל, או כקהילה, הוא יכול לעשות את זה. בסדר? ולכן הכיוון צריך להיות דווקא פירוק הרשות הפלסטינית, כי הרשות הפלסטינית היא גורם שבעצם כל מה שהוא עושה זה להילחם במדינת ישראל ולטעון בדיוק בשאלות שאמרנו של מי הארץ ואיך היחס ליהודים, בדיוק תשובות שהן תשובות של אויבים, היא האויבת הגדולה, היא לא הפתרון. הרשות הפלסטינית היא הבעיה. צריך לפרק את הרשות הפלסטינית, לפרק כל גורם שהוא גורם לאומי. לאומי יש רק אחד בארץ ישראל, עם ישראל. יש עוד 22 מדינות ערב, ערבי שרוצה לחיות במדינת לאום ערבית יכול לעבור אליה. אבל מי שרוצה לחיות כאן יכול לחיות בעיניי. אני לא בעד לגרש את האנשים שגרים כאן. אני בעד שמי שרוצה לחיות כאן כאדם יחיד או כקהילה, רק בהגדרה הזאת הוא יכול בהחלט להיות כאן, וזה בכבוד רב ובהרבה תשומת לב לכל זכויות שלו. אבל זכויות לאומיות, אני חושב שזה רק לעם היהודי, ולכן צריך לפרק כל גורם שהוא כאילו לאומי, כמו הרשות הפלסטינית, שכל מה שהיא עושה זה רק טרור ודלגיטימציה לישראל. הייתה התחרות של הבריטים שהם הבטיחו את הארץ, גם ליהודים וגם לערבים. אתה חושב שאמור להיות להם עדיין חלק בזה? מה? חלק במה על הבריטים? הם עשו את הטעות של להבטיח את הארץ גם ליהודים וגם לערבים. אתה חושב שיש להם חלק באשמה? חלק בבעיה? כן. כן, אם יש להם חלק בבעיה, כן. קודם כל בוודאי שכן. כלומר, הבריטים, מאז אותה הצהרת בלפור, הם הלכו מכל מיני סיבות, גם אינטרסים פוליטיים שלהם, שהיה להם אינטרסים פוליטיים להיות בקשר עם מדינות ערב, גם בגלל כל מיני אנשים אנטישמיים שהיו במחלקה שעסקה ביחסי חוץ בבריטניה. אז הם פעלו נגד ישראל, ואז לאט לאט היחס לציונות הלך ונשחק גם בבריטניה. זה מבחינת הבעיה, ברור שהיה להם חלק. הבריטים היה להם חלק, בין אם זה חלק פסיבי, בין אם זה חלק יותר אקטיבי, בכל המאורעות, כולל גם במאורעות הדמים, שהיו לפני כן בתרפ"ט ובתרצ"ב וכו' וכו'. כלומר, הבריטים מנעו, כזכור לכם, את העלייה לארץ. כלומר, מאז אותו מנדט שהם קיבלו בסן רמו, מאז אותה הצהרת בלפור, 4 שנים, 3.5 שנים לפני כן, הם הלכו ופעלו, שוב אני אומר, מסיבות של אנטישמיות של חלק מהחברים שם, מסיבות של אינטרס פוליטי,
הם הלכו ופעלו נגד הציונות, ולכן הם אסרו עלייה ואסרו צבא ולא אפשרו התחמשות ולא אפשרו גידול וכו' וכו'. כל זה קרה בחסות בריטית, וברור שיש להם חלק בבעיה. האם יש להם חלק בפתרון? תראו, אני אומר שוב, יש פה מאבק כפול, יש פה מאבק מעשי שצריך לנצח אותו. כלומר, מי שבא להרוג אותך, מי שבא להשתלט על האדמה שהיא אדמה שלך, אסור לך לתת לו להשתלט. אתה צריך להפעיל כוח, זה לא תמיד מספיק לדבר. אבל יש פה עוד מישור, כמו שאמרתי, מישור של זכויות, של מי הארץ הזאת. עכשיו, אנחנו העם היחיד שמחזיק בקושן, כמו שקרא לזה דוד בן גוריון, ראש הממשלה. הקושן זה התנ"ך, אנחנו היחידים שמחזיקים. עכשיו, התנ"ך הוא בעצם התשתית של העולם היהודי, אבל גם התשתית של העולם הנוצרי. אתם יודעים, אם ראיתם פעם את הספר של הנוצרים, הברית החדשה, תמיד בכל בית מלון בארצות הברית יש את הברית החדשה, ויש את הברית הישנה, יש את התנ"ך גם. זה חלק מאותו ספר, הם לא כופרים בברית הישנה, זה נקרא Old Testimony, ויש את ה-New Testimony, יש את הברית החדשה. ולכן הם גם מכירים בתנ"ך. והתנ"ך הזה, וגם המוסלמים למעשה נשענים גם אם קראתם פעם את הקוראן, הרי זה מבוסס על כל סיפורי התנ"ך וכל. וגם הסיפור הזה שהארץ הזאת, אלוהים אומר למשה, תיכנס לארץ הקדושה, היא שלכם וכו' וכו'. אז לכן אני אומר, אנחנו מעבר במובן הזה לבריטניה יש תפקיד גם בפתרון, לא לבוא לפה ועוד פעם לעשות תוכנית חלוקה שקרית, אלא לעמוד בעולם כמעצמה חשובה, כמדינה, לא בדיוק מעצמה, אבל כמדינה חזקה, ולומר שהארץ הזאת היא שלנו, שלא צריך להיות פה מדינה ערבית, ששכם ושילה ואלי ובית אל וירושלים, זה ערים יהודיות אלפי שנים, ולכן זה צריך להיות שייך למדינת העם היהודי. אז בשיח הזכויות יש מקום לבריטניה, בשיח הזכויות, בוויכוח על הזכות. לא, באופן מעשי הם לא צריכים להיות מעורבים, אנחנו מדינה עצמאית, הם לא צריכים לשלוח פה חיילים, ולא צריכים לעשות כלום. אוקיי, תודה. אז סיימנו את השאלות שלנו, ואנחנו כמובן מזמינים אותך לבית ספר שלנו. תודה רבה לכם. אז תמשיכו ללמוד, להעמיק, ואם מישהו אמר לכם איזה פתרון מעניין, אז תשלחו אליי גם. בסדר? אוקיי. להתראות. תודה רבה לך. ניתק. אז הוא אומר בעצם, בעיקר הוא אמר דתי, נכון? אם אני אסכם את זה במילה אחת. זאת אומרת שזה הופך להיות הרבה יותר בעייתי, כי להגיע לפתרון למשהו שהוא קשור לאמונה, הופך את זה לקצת אולי לחוסר פתרון, במיוחד עם הצד השני חושב שהוא... אני מקווה שהוא טועה. או מצד שני... או שיש פתרון דתי גם. אבל זה שהוא אמר שצריך לספח וזה... הוא אמר שיש לאומי וזה וזה. כן, אבל השאלה הם יסכימו לזה וזה יגרום לפתרון. שאלה מצוינת. רק יחמיר. או רק יחמיר, או ניצחון מוחלט. כן. או ניצחון אלים מוחלט. שזה מסתדר עם דת. האמת היא המון שנים זה כן מסתדר עם דת. הדתות היו מאוד אלימות, אבל דווקא הלאומיות הייתה יותר אלימה במאה ה-20. יותר אלימה מהדתות. דווקא הדתות חשבו שהם נעלמו. דווקא פה זה אחד המקומות היחידים בעולם שאפשר להגיד שהסכסוך הוא סכסוך דתי. אני חושב שאפשר להגיד על סכסוכים אחרים בעולם, אני חושב שהסכסוך בין אוקראינה לרוסיה. זה סכסוך על שטח. מה? זה סכסוך על שטח. על שטח? לא. על דמיונות, אבל זה סכסוך לאומי, נכון? הם רואים בנסיכות קייב כהמקור הרוסי, כאילו, נכון, יש את הנסיך פולס, הוא בקייב בכלל. אז כאילו, רוסיה נולדה, אז מה פתאום אתם מנותקים מאיתנו? יש שם גם עניין דתי, קצת. לא, שם בעצם אין עניין דתי. שכולם זה כנסייה פרו-סלאבית, אורתודוקסית. פולין זה סיפור אחר. פולין היא קתולית. טוב, יאללה, אנחנו נמשיך.
לא.